שלום לך אליהו נכבד. שתדע לך שאני חושב שאתה מאוד נחמד. אבל לפעמים אני חושב, וזה אני אומר לך בינינו כמו בין ידידים, שאתה לא כל כך מתחשב בילדים. אז תדע, אתה שומע אליהו, אני לא יודע, אבל זה תמיד נדמה לי, ובכל שנה באותו זמן זה תמיד קורה לי. אני יושב לשולחן בליל הסדר עם אמא ועם אבא, עם האחים שלי, הדודים והדודות, סבתא וסבא, ואני מקשיב היטב היטב לכל מה שהם אומרים, ושר בהתלהבות רבה את כל השירים. וכשסבא נותן סימן, אני לוגם מיץ ענבים, במקום יין, כי אני עוד קטן ולא שותה יין עדיין. ואז תורי. אני עומד על הכיסא ושואל את הקושיות, ואני לא מתבלבל, כי אני זוכר אותן בעל פה בלי בעיות. ולמרות שאני מתרכז באגדה ובסיפור של יציאת מצרים, אני פוזל אל הדלת ופוקח עיניים. במיוחד לעבר הכיסא הריק שלך והכוס הגדולה שסבא מביא, ואיש לא נוגע בה, כי היא כוסו של אליהו הנביא. ואני מביט כל הזמן אל הדלת לראות אם אתה מגיע. כי סבתא סיפרה לי שאתה נוהג להיכנס פתאום, בלי להודיע. ואז בקטע הזה, כשכולם אוכלים, אני משתדל לאכול בנימוס, ממש כמו הגדולים, ואז, דווקא אז, ברגע הכי מותח, בשנייה שאתה נכנס ואת הדלת פותח, פתאום אני מרגיש עייפות גדולה באפאפיים, וככה לאט לאט נעצמות לי העיניים. ואני שוקע בתרדמה עמוקה כל כך, עד שאני לא מרגיש בכלל אם ליל הסדר נמשך. ואז אתה מבין את הבעיה של אליהו. בחייך, אתה יודע כמה זמן שאני מתכונן לקבל את פניך? תתחשב גם בקטנים. בוא קצת יותר מוקדם, בערך כשמתחילים לספר על הצפרדע והדם. תן לי פעם הזדמנות ליהנות מזיו פניך, ובאותה הזדמנות להקשיב לסיפורים על נפלאותיך. אני יודע, אליהו, אני יודע, יש לך לבקר בהמון בתים, ואתה צריך להשתתף בסדרים לא מעטים. כן, אני יודע שאין לך כל כך הרבה זמן לשוחח עם כל ילד קטן, אבל אמרתי לך, תשתדל לבוא יותר מוקדם. אפילו כמה דקות לפני שאני נרדם. יש לי חברים שמספרים לי בגן שראו אותך נכנס עם גלימה ועם זקן לבן, וכי אתה מדבר בקול נעים ורח, ואתה נראה רגוע כל כך. אבל בינינו, אני לא כל כך מאמין למה שהם מספרים. אני חושב שזה סתם ניסיון להפוך לעל באמת מחשבות מהדמיון. כי בינינו, אליהו, ככה, אם נדבר כמו בין ידידים, הרי אתה לעולם עוד לא הופעת לפני ילדים. אז זה מה שהיה לי להגיד לך, אליהו הנכבד. כדאי לך לבוא לסדר שלנו, אצל סבתא, יהיה באמת נחמד. תמסור דש לכל המלאכים, ותגיד להם שאני מבקש שיעשו לנו רק חגים שמחים. ואל תשכח, בוא מוקדם, לפני שאני עוצם עיניים ונרדם. ואם אתה מאחר, אני מרשה לך להעיר אותי בלי להתבייש, כי לראות אותך מקרוב זה מה שאני הכי הכי מבקש. להתראות, אליהו יקר. אני מקווה שהכל יהיה בסדר, ושסוף סוף נזכה לראות אותך בליל הסדר.